אני אתן איזשהו... אתן לכם אפשרות לראות שאני אומר את האמת ובאמת מעיץ, כדי שלא תצטרכו לחכות עד שהוא יגיע ל-4,000. כן, אז אני אראה את זה. מי לא אמר סייב? אוקיי. בסדר, תן לי ו... מה שאתם רואים? כן, תקבל את המירות. עוד אופציה, למצל... שמה? אוקיי. עוד אופציה לראות מה בעצם אני עושה, היא בעצם, אם אני אריץ, רגע, אתם רואים מה קורה? זה בעצם סוג של דיבאגר, אני רוצה לקרוא לזה ככה, משהו שמראה לי בעצם שהפלואו של הקוד שלי הוא באמת נכון ועובד. אז בעצם אני רואה שהאיבנטים שלי באמת מתפקדים, ויש לי זרימה לתוך זה, ואם אני על העמוד פה, אמור לתת לי, לא נותן לי, אוקיי, הנה, אתם רואים את זה? רואים שהמהירות פה רצה? זה גם דרך נוספת לעשות סוג של דיבאגינג לקוד הוויזואלי, שזה מאוד עוזר אגב. אוקיי, אז יש לנו תנועה, יש לנו ריצה, מה חסר לנו? מה חסר לנו? במקרה הזה לא, במקרה הזה הוא פשוט הטיפול, אבל במקרה זה אמרתי שזה פרוטוטייפ וזה על קצה המזלג, וכמובן שכאילו צריך לייצר... לא, אין פקודה של פרוטוטייפ, אתה כאילו צריך לייצר, מה שצריך לייצר בעיקרון זה בלופרינטים שפשוט קוראים, כן, בדיוק, נקראים כל פעם, כאילו אתה קורא כל פעם לבלופרינט לאיזשהו סוג של פלטפורמה מסוימת, ופשוט אתה קורא לכמה כאלה כל הזמן, ואז יש לך גם אפשרות לפנות ימינה, שמאלה, אני כרגע עושה את זה שוב, בקצה המזלג בקטנה. אוקיי, פיקאפים ובלוקרים. בואו נעשה את זה באמת ריסקי. מה שם? אז בואו נעשה את זה באמת זריז, אני ארוץ עם זה רגע. אני אצור שני בלופרינטים, בסיסיים, אחד נקרא לו פיקאפ. השני נקרא לו בלוקר. אוקיי, בלוקר, אוקיי. אז בואו נתחיל עם הפיקאפ. זה הבלופרינט הבסיסי, בעצם אין לו פה כאילו כמעט שום פונקציונליות, למעט, כמו שאומר, רפליקיישן, רנדרינג ודברים די פשוטים. אין פה כלום בקומפוננט, סליחה? כן, שני מקטור בלופרינטס. הבלופרינט הכי פשוט שיש. מה שאני אעשה... אוקיי, אני אקח את הטורוס הזה ואני אכניס אותו פה. אני פיין, סתם. אוקיי. סובב אותו, 90. אני אמח אותו שיהיה את הצורה של מטבע. וכמובן שפיקאפ שהוא לא זהב הוא לא פיקאפ. אז בואו נכניס פה גם חומר. אופס. ברח. כן, אני יודע, אני פשוט לא רוצה את זה ככה. או שאני לא רוצה להראות את זה ככה. לא משנה. ניסיתי, לא הלך. אוקיי, הלאה. אוקיי. ובעצם יש לי, ואז הפיקאפ שלי. מצוין. אני מוסר. רגע. והפיקאפ שלי. מצוין. אני אצא לנו פה איזשהו. מה? עשיתי כבר, שמתם לב, אני מעין די.
לנו פה איזה סורה של טיפ-אפים. טיפ-אפים כאלה. הרגע אני עושה את זה בצורה ידנית, כמובן שאפשר לעשות את זה, לעשות ספונינג שלהם, זה לא... הם לא חייבים לעשות את זה פורה ניקומוני. בדיוק. אני רואה שאתם מבינים אותי. אני גם אתן לו ככה שיהיה לכם מגניב, אתן לו גם להסתובב קצת, יש לי איזה קומפוננטה מגניבה כמו שנקרא Rotating Movement, אתן אותה למקום שלי, אוקיי, ואם אני, איזה יופי, יש לי פיקאפ עם מסתובבים, ייי, כל זה, רגע, אני עוד לא אוסף אותם, כי אם אני, אופה, נתקעתי להם, אופה, נתקעתי להם, עכשיו אני רוצה כמובן פיקאפים צריכים להיות פיקאפים ופיקאפים כמו שמישהו אמר אין כל רע אם עוד אמר אין פיקאפים בלי סאונד פיקאפ אז בואו נקבע לנו קודם כל לפני הסאונד אנחנו רוצים לקבוע על הפיקאפ שלנו איזשהו אנחנו רוצים לקבוע שהפיקאפ שלנו גם ייעלם תוך כדי שאנחנו נוגעים בו אז מה שנעשה נוסיף ספיר-קוליז'ן זה בעצם כמו איזשהו של טריגר שברגע שאני אגע בו יקרו כמה דקות הטריגר שלי ואני אצור לטריגר הזה איבנט יצרתי לו איבנט או קומפוננט בגין עוד עולה ברגע שאני נכנס לתוך התחום של ספיר, בוא תעשה כמה דברים. דבר ראשון שאני אעשה, אני אגיד לו, לא, עמד אנגלית. תכף תראו מה אני עושה. אני רוצה לא רק סאונד, אני רוצה שגם יקרה משהו טוב כדי. דבר השני שאני אעשה, זה הסאונד. דבר שלישי שאני אעשה, אני אגיד לו, תמות. עכשיו, עכשיו, אני אמרתי לו ליצור לי סאונד וליצור לי עוד אמיטר במקום, אבל איפה המקום? איפה הוא נמצא? הרי אני צריך לדעת איפה הוא נמצא. ולכן מה שאני אגיד לו, זה, תגיד לי איפה הוא בעצם... פה אתה נמצא כדי שאני אוכל להיות שם. אוקיי, עכשיו אני אבחר בעצם את האסט שאני רוצה, אני אבחר לנו איזשהו אסט של ספארקס, ובסאונד אבחר לנו איזה סאונד. הנה מי שרוצה זה. אוקיי, עכשיו אני מדליק את זה. רגע, בוא נשמע את זה עוד פעם? אוקיי. אז זה הפיקאפים שלנו. בפעם הבאה. אין לי בטח, זה רק כמה זמן. אוקיי, הדבר האחרון שנעשה וממש ממש מהר זה הבלוקר שלי וגם פה אני ארצה לעשות איזה משהו מגניב אז אני אקח איזשהו את החבית הזאתי
ככה. אוקיי, נגדיר אותו קצת. ונראה אותה. אוקיי, זה הבלוקר שלי שאמור היה להופיע פה, אהה, הנה יש בלוקר שלי. אוקיי, בואו נגדיר אותו קצת. בואו נגדיר את המפל. אוקיי, נגדיר אותי קצת, רגע, הופה. כמעט בסוף, כמעט. אני אעשה את זה שוב פעם זריז. אני אעשה את זה שוב פעם זריז. גדול, טיפה, לא הרבה. עוד יותר. שבאתי? מה, לא יכול להקל לכם יותר מדי, אתה יודע, כמה אפשר? אוקיי, זה החבית שלנו. וסתם שיהיה יותר מגניב, כי חבית לבד זה מבאס. בואו גם נשרוף אותה. ייי! אתה רואה? אני בעלים. כן. כן, לגמרי. עובר ככה. יאללה, בוא נשרוף אותה. כן. נדאו. בואו נחזיר כמה חביות עבירה כאלה. תראו, ישראל לא ישראל, נו מה? חבר'ה. חייב משהו שנשרח, אין אי אפשר משהו, אי אפשר, חייבים. זה לא... יש מצב משהו שיאחד אותנו, כן? זה תמיד משהו שנשרח. נגיד. אוקיי? וגם לחבית של ידתנו אני אוסיף, אני צריך להגדיר כמובן. איזשהו קוליז'ן, איזשהו... אוקיי? אני צריך להגדיר אותה. לא היה קוליז'ן לפני שלך? לא, לא היה. דעת. אוקיי? כן, בסדר, מספיק. נתקל קצת קדימה. נקל לכם יותר מדי. בסדר. וגם לזה אני אצור איבנט, אותו איבנט. ורק בשביל שאני עצלן מאוד, ורק כדי להראות לכם שאפשר גם, שגם אם זה לא טקסט, you can copy it. אז תיק. תיק. זה לא משהו רציתי. נצא. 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 אבל אני לא...
Sparks כמובן. ואני אעשה לי איזשהו בצוץ. ודבר אחרון שאני אעשה, אני אגיד לך כמובן, אני רוצה שיקרה משהו, כי אם אני איתה בחבית, אני לא רוצה סתם להתעקע, אני רוצה לקבל איזה עונש. כי זה גם משהו מאוד ישראלי, כי אנחנו אוהבים לקבל אנשים. אז מה שנעשה, נגיד לו, כן, בדיוק. אז זה הוא עושה גם בלי, לא צריך. למה זה ככה? כי זה פרומט. נגיד לו, פשוט תחזיר אותי להתחלה. עכשיו אני צריך לדעת לכתוב, כי אם אני לא כתוב את זה נכון, זה לא יקרה. פשוט חזיתית, בום, תחזיר אותי לכם. מה חשבתם שזה לא קורה, אה? חשבתם שזה לא קורה, מה שכן, הוא לא עשה לי את הפיצוץ, שזה מוזר לי. כי אנחנו עדיין בקוין אפקט, סורי. רגע, אנחנו היה אמור לעשות, אבל הוא לא עשה. אני יכול כבר לגיל את ה... כן, אני שנייה. נכון. בואו נעשה באמת איזשהו דילי ככה, כמו שחברים... מי אמר את זה? תתבייש, תכבה אל הכלים, וזה יפה. נעשה לנו איזה דילי ככה. כמו שאתם רואים, ואגב, אם אני, אם נגיד, יש לי שני בלוקים מחוברים, ואני מחליט שאני רוצה לעשות משהו ביניהם, אני לא צריך לנתק את החוטים ולחבר אותם. גורר החוצה, ואז הוא מחבר לי, יודע שאני רוצה לחבר אותו, כנראה, לבלוק הבא. אוקיי, דבר האחרון באמת שאני רוצה לעשות זה להראות לכם כאילו להראות לכם עוד דבר אחד קטן אם אני, כרגע אני עושה את זה כאילו במבט של first person, אני בעצם רוצה להפוך את זה לתל פרסן, גוף שלישי, אני כן רוצה איזושהי, בניתי לי איזה דמות מגניבה, אני רוצה את השחקן שלי, אני רוצה להשתמש בו. מה שאני עושה, כמו שראיתם, יש לי קומפוננט אחד של mesh בעצם, וכאן אני בעצם יכול להגדיר את השחקן שלי, להשתמש בשחקן הדפולטיבי של אנריל, החמוד הזה, אני אפנה אותו לכיוון הנכון. כרגע הוא לא עושה כלום. כן. בסדר? אתם רואים איך אתה הייתי את זה, אתם מבינים? אני קוראים עם ראש מנוחלף. באמת, ביישו. מה קדימה, ראיתי את זה? כן, יואו, עם כל מגילה הזאת. אני אקטן לו. אתם ממש אוהבים את זה, אה? מאוד. כן. רגע, תצלמו את זה, תעלו את זה אחרי זה לא. אין לי ספק. אתה לא יחדיף את הפרופו לבוא בלעד.
אני מאוד מקווה שזה לא פעם אחרונה. אוקיי, ואז בעצם רגע שמשהו חסר לי על דבר אחד. כרגע מה שיקרה אם אני אריץ את זה, מה שקורה זה בעצם, או, זה רף, יש לי ראש, נהדר. מה שקורה בעצם זה שהדיפולט, נקודת מבט הדיפולטיבית היא בעצם מאמצע הקוליז'ן הזה, הקפסולה הזאת, כדי בעצם לבטל את זה, כדי לעשות משהו, אני בעצם צריך להכניס לפה מצלמה. ו... יש לך קצת סביץ, אני גם אגיד לך ככה. אני חושב שזה יהיה בסדר. ואו, איזה כיף, יש לנו דמות שרצה ואוספת פיקפים וקופצת. ובום! תדעי! וזהו. בסך הכל זה קל, זה מהיר, זה נוח, האינטראקציה היא מהירה, אין פה יותר מדי, לא צריך לחשוב קוד, רק צריך להבין קצת את זאת תכנות, להבין מה אתם עושים ומה אתם רוצים לעשות, אפשר לעשות עם זה דברים. איזה שפות תכנות אפשר לדעת? אז קחו הפסקה של 10 דקות, בבקשה, ואחרי זה נשמע את ההרצאה שלי.